מלקין. ומלקין עושה את הדרך אל השער, מחפש את הדאבל פאס ולא מקבל. ברקוביץ', יש לו רק את רביבו לפניו, הוא לא יכול למסור לו. עכשיו הוא מכניס את הכדור טוב מאוד לגרייב, וגרייב עוקף את השוער, זה צריך להיות שער של גרייב! 2-0! 2-0, שער ראשון של נג'ואן גרייב בליגה לזכותה של מכבי חיפה. גרייב לא טועה, איזה קור רוח, משכיב את השוער, מגלגל את הכדור פנימה. 2 לירוקים, 0 לאדומים. הנה גרייב מנצל את המהירות שלו כדי לפתוח לעצמו שטח, כמה הרבה מגרש יש לו, וזה הגדולה שלו, המהירות שלו שמאפשרת לו לנוע בשטחים הפתוחים האלה. זה החילוף יוצא מהכלל של גיורא, ונדמה לי שכשהוא עשה את זה, זה בדיוק מה שהוא ראה בעיני רוחו.